טוב שההגה בידיים של מגד. כבר 20 שנה נותן בראש לנושאי מגד. אני אוהב בבוקר את הדרכים והנוף של הנסיעה, את המחשבה שכל הנושאים שלי ממהרים ולחוצים להגיע לעבודה, ורק אני, כמו מלך, יושב, לא ממהר לשום מקום. כשאני נוסע נסיעות ארוכות עם מגד, אני יכול לשים את הראש על החלון, לישון, ראש, רוטט. לפעמים הוא נרדם. אני יודע שהוא צריך לרדת בחצור. אני בא, מאיר אותו, אומר לו, יאללה, קום נשמה, מה זה האוטובוס של אבא שלך? עומת, הוא גם ירצה שאני אקריא לו סיפור לפני השינה, יביא לו איזה צצי וסמיכי. זה לא רק נהג ונוסע, זה גם נוסע ונהג. בקטע טוב. מה שאני אוהב בשירות ההסעות של מגד זה שאני יכול לאחר ב-10 דקות וככה להגיע בול בזמן לאיסוף. אני הכי אוהב שבא אליי נוסע, שואל אותי, נהג, אתה מגיע לרידינג? מה זה מגיע לרידינג? רשום לי למעלה באוטובוס בצהוב מרקר, רידינג. אז לא אחי, אני מגיע לפוש שלי דודה שלך. פעם אחת כמעט איחרתי את האוטובוס וכבר הגעתי אליו ודפקתי בכל הכוח על הצד שלו והוא נסע לי מול העיניים. אני זוכר שהוא צעק לי משהו כמו מגד, מגד, עצור, חכה לי. וחשבתי לעצמי, בונה, בן אדם איזה חי בסרט אם הוא חושב שאני אצור אוטובוס שלם רק בשבילו. נראה לי באותו יום הבן זונה הוריד איזה 5 קילו רק מהריצה הזאת. אחי, אני אוהב במגד שזה מקום שיוצא לך להתחכך עם אנשים שככה ביום יום לא יצא לך להגיד להם שלום. אני, גם אם הייתי רוצה להרים יד על הנושאים שלי, אני לא יכול. מה לעשות? יש לי הגה בידיים. שומרים את ההגה בידיים של מגד.